אנחנו כל הזמן שומעים על מהפכת האנרגיות המתחדשות שעומדת להגיע. על כך שחברות כמו פייסבוק וגוגל כבר הודיעו שהן עוברות ל-100% אנרגיה מתחדשת. על כך שזה רק שאלה של זמן עד שהמדינות שסביבנו יקרסו, כי לא נצטרך את הנפט והגז שלהן יותר. אבל האמת היא שיש לנו עוד דרך ארוכה. והחידושים שאנחנו קוראים עליהם בעיתון, אנרגיה פוטו-וולטאית וטרמו-וולטאית ורוח וגיאותרמי והידרו וגלים, הכל ביחד זה עדיין פחות מ5% מתצרוכת האנרגיה העולמית שלנו. אז צריך להבין שיש לנו 3 בעיות בשיח הזה סביב המהפכה המתחדשת. הבעיה הראשונה היא שאנחנו יותר מדי מתרכזים בעצמנו, במערב, אבל 2/3 מצריכת האנרגיה בעולם מתבצע בשאר העולם. סין לבדה שורפת יותר פחם מכל העולם יחד. הבעיה השנייה היא שאנחנו מבלבלים בין אנרגיה לחשמל. אנרגיות מתחדשות יודעות להפיק חשמל, אבל חשמל מהווה רק 20% מהדרישה שלנו לאנרגיה. יש עוד המון אתגרים, תעשייה כבדה, תעשייה פטרוכימית, פלסטיק, גומי, דשן. והבעיה השלישית היא אמינות. זה הדבר החשוב ביותר במשק האנרגיה. טכנולוגיות כמו שמש ורוח מייצרות חשמל כשהן יכולות, ולא כשאנחנו בהכרח צריכים את החשמל. אבל עבור כל הבעיות הללו עובדים על פתרונות, וגם כאן בבר אילן עובדים על פתרונות אגירה. והפתרונות שאנחנו מפתחים עשויים להפוך את ישראל למעצמה מובילה בתחום האנרגיה הנקייה, ולהזניק עוד יותר את הכלכלה והיחסים הבינלאומיים שלנו. אז אם הנושא בוער בכם, אתם רוצים ללמוד עוד, הצטרפו ללימודי מדעי המדינה כאן בבר אילן, ויחד נשפיע על משק האנרגיה של המדינה שלנו.